הבת שלי, אני מבקש לטעון, ואני שוב מדגיש, הדברים שאני אומר זוהי הסדרה אזרחית ואזרחית בלבד. אני לא עוסק בהסדרה הלכתית. ההסדרה ההלכתית זה סיפור אחר לחלוטין, שם כמובן נצמדים לפשטות הטבעית, לביולוגיה. איך אפשר אולי למצע בין שתי אותם תפיסות עולם, אני גם מציע בעבודת הדוקטורט, ואני מקווה שאני משכנע בדברים. מה שאני טוען בעבודת הדוקטורט בסופו של דבר, שאם נבדוק היטב את הדברים, נראה שלמעשה מאז ומעולם, בסופו של דבר, יסוד הכוונה והרצון של פרט להפוך להיות להורה, זה מבחינתי היסוד המרכזי. אני חושב שהורה שבוחר להיות הורה באמצעות המטען הגנטי והכרומוזומים שלו, הדברים, את אותה שיטה שאני אומר עכשיו, פיתח בהרחבה פרופסור נועם זוהר בעבודת הדוקטורט שלו, מה שהוא מגדיר כזהות גנטית חלשה, בעיקר אם שבוחרת שלא להפיל את העובר, שוב, בכפוף לסייגים ההלכתיים, הרפואיים, הדעיים, שבוחרת להביא את אותו ילד לעולם, עושה את זה מתוך כוונה ורצון להפוך להיות הורה. אני קורא את הדברים בהמשך. גם הדרך הראשית הנוספת לרכוש הורות משפטית, באמצעות מוסד האימוץ, הינה למעשה קביעת הורות משפטית בהסכמה. הרי ההורים, בטח אם זה היה בהתחלה בבחירה שבחרו לוותר על הילד, לנתק את קשרי ההורות המשפטיים הקיימים ביניהם, הורים אחרים, חברתיים, שעל פי רצון והסכמה מקבלים עליהם את הילד כאדם לכל דבר ועניין, הנה לנו שמה שמכונן את ההורות המשפטית זה יסוד הכוונה והרצון. כפי שעמדנו על כך לעיל בהרחבה במחקרנו, אני מצטט מתוך עבודת הדוקטורט, גם ההורות הפסיכולוגית החברתית מיוסדת בראש ובראשונה על הכוונה וההסכמה, פעמים המפורשת ולעיתים רבות יותר המשתמעת של ההורה, לקבל על עצמו את ההורות המשפטית בעיקר באמצעות מילוי חובות הוריות שונות כלפי הילד, וקבלתו כילדו המשפטי לכל דבר ועניין. אתם לא משפטנים, אני לא רוצה להלאות אתכם, אבל כאשר אדם מתכוון, פועל בפועל, וממלא את כל החובות שלו כלפי הילד, יש פה מעין הסכמה מכלל, איזה רצון, התחייבות אם תרצו בלשון בית הדין הרבני, שאדם מקבל על עצמו, ומבחינתי זה יכול להעניק לו את הזכאות אם תרצו, של סטטוס ההורות המשפטית. פועל יוצא מכך, ואני אומר את הדברים בזהירות מאוד מאוד רבה, יישום אפשרי אחד של הדברים, זה בהקשר של אותו אתגר שמעלה לנו דוקטור ג'ון לויקי, כאשר יש יכולת ולו מדעית ליצור ילד שיהיו לו שני גברים הורים או שתי אמאות הורות. אחד האספקטים, היכולת לבוא וליישם את העבודה שלי, הנה ואני קורא את הדברים, כידוע, הצורך בהכרה בקביעת הורות משפטית בהסכמה אמור בייחוד במשפחות לא מסורתיות, אם תרצו עם גרשיים או בלי גרשיים, כזוגיות חד מינית. זאת בראש ובראשונה בכדי להכיר בהורות בין בת הזוג השני כאשר המדובר בזוגות חד מיניים. ואולם, בכך לא די, שהרי באמצעות המודל הנורמטיבי ניסו מחקרנו, ניתן להכיר בהקשר של זוגות חד מיניים גם בהורות משפטית נוספת, גם אם כי בצורה חלקית בלבד, העשויה לאפשר למגדר החסר בחיי הילד לרוב האב, להיות נוכח בחייו על כל היתרונות הברורים שיש לכך. אם כן, אם הדברים בעבודת הדוקטורט והורות נקבעת על פי ההסכמה, הכוונה והתפקוד בפועל כהורה, ממילא, אם אנחנו רוצים כחברה, ואני מדגיש, הדברים שלי לא נותנים לגיטימציה לזוגיות חד מינית, אלא אני רק מראה יישום אחד אפשרי של אותו מודל, אפשר בכך להכיר בהורות של בן, או בן הזוג או בת הזוג השנייה, כי שנבין, הדברים הם מאוד מאוד לא פשוטים, כי אם מדובר בגירושים, במרכאות או לא במרכאות, איבוד של כשרות משפטית, פטירה של בן הזוג הביולוגי, בן הזוג השני לא משנה מה הוא עשה, ופעמים הרבה עשו הרבה מאוד לגדל את הילד כילדם, הם נחשבים כאוטסיידרים גמורים ואין להם שום חובות וגם זכויות כלפי הילד. ושוב, הנושא של טובת הילד היא נושא מאוד מאוד מורכב. הנושא הזה ספוג כמובן בהרבה מאוד הטיות
אידיאולוגיות, אפילו על נתונים אמפיריים קשה מאוד להתווכח בתוך הספרות המשפטית, מחוץ לספרות המשפטית, אבל יישום אפשרי נוסף, ואני ממשיך בקריאה של הדברים, ואולם בכך לא די, שהרי באמצעות המודל הנורמטיבי ניסום מחקרנו, ניתן להכיר בהקשר של זוגות חד מיניים גם במגדר החסר. אם בנות זוג חד מיניות רוצות להחזיק גם גבר שיהיה עם כל היתרונות הברורים שיש לכך בחייו של הילד, אותו גבר תורם הזרע, יש יכולת לבוא ולהכיר לא רק בהורות של שתי האימהות, אלא גם של תורם הזרע ברמה כזו או אחרת, וכן להפך, אם מדובר בפונדקאית עם בני זוג חד מיניים. החידושים של כך והדברים הם כבר חדשים ממנו, יש כבר תקדימים משפטיים שהולכים בכיוון הזה, פסק דין ג'ייקוב שולץ כנגד ג'ייקוב שולץ בארצות הברית, קשה לי שלא לראות את השמות היהודיים זועקים מתוך אותו פסק דין, גם בקנדה ניתן פסק דין AA כנגד BB, זה בראשי תיבות, אבל שוב, הנה לנו שלוש דרכים אפשריות שבהם מערכת המשפט מגיבה לאותם שינויים סוציולוגיים משפטיים, ואידך זיגמו. תודה רבה. אני אזמין את ה, את ה, את המרצים להיכנס. Would the speakers come up, please? And we'll do the questions now. For those who want. זה יכול להיות גם ישים לגבי הורים ביולוגיים שבוחרים שלא לגדל את הילד, לא לספק את כל אותם חובות הוריות כלפם. היה פילוסוף צרפתי בשם אוגו לפולט שבשנת 1980 הציע לעשות את אותו רישיון הורות. שהאמת היא שהיום למקרא ולראות את כל אותם מקרים איומים ונוראים של התעללות, הזנחה וכו', קצת אתם יודעים עושים חשק, כן לחיות את אותו רעיון, אבל הבעיה הזאת שאתה מציין היא קיימת בהחלט גם בהורות גנטית רגילה. כמובן שהדברים שאני אמרתי, אמרתי אותם בצורה אפריורית, בעבודת המחקר, הצגתי את הדברים כשני צעדים קדימה, אבל בעבודת המחקר אני גם הולך צעד אחד אחורה, צריך מנגנונים מאוד מאוד ברורים ומאוד מאוד קפדניים בדמות פיקוח של בית משפט, רישום הורות, אני לא נכנס לכל העניינים האלה, הכל אני סוקר בעבודת הדוקטורט, אין ספק שהדברים צריכים להיבחן בשבע עיניים, ולא כל מי שמצהיר שנדמה לו שהוא רוצה, הרי המדרון פה הוא מאוד מאוד חלקלק בעניין הזה, כי כל גבר טיפוסי שרצה ועכשיו התהפך לבבו והוא כבר לא רוצה במהלך ההיריון, להיות הורה, יש לנו פה בעיה מאוד מאוד לא פשוטה, ולכן צריכים מנגנונים מאוד מאוד מקבילים שמקוצר הזמן לא יכלתי לעמוד עליהם. עוד שאלות, any other questions? Thank you very, very much for all coming. We appreciate the participation of all of our participants, and we hope that we've given you sufficient חומר למחשבה, food for thought for many, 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 many similar evenings. תודה רבה.